היום נעשה אנבוקסינג לעכבר של חברת ג'יסקיל מדגם MX780. אוקיי, קדימה, אנחנו יכולים לראות את העכבר, לוגו החברה, לוגו של RGB, כלומר שיש לו יכולת של 16.8 מיליון צבעים. ארבע תכונות עיקריות, מביניהן 8200 DPI של החיישן לייזר, 3 אזורי תאורה שונים, 8 כפתורים ויכולת לשנות אותו למעניים ושמאליים ולגובה. מאחורה עוד תמונה של העכבר ו7 תכונות עיקריות. תכונה הראשונה, תוכנה יהודית לעכבר, שנייה חיישן הוואגו לייזר, 3 יכולת עקיבה של 150 IPS ו-30 G של תאוצה, 4 512 קילובייט של זיכרון פנימי, 5 פדים של חברת PTFE, 6 תוחלת חיים של 20 מיליון קליקים, ו-7 פולינג רייט של 1000 הרץ או 1 מיליסקנד. נהפוך חזרה, נפתח את החלון מקדימה. פה אנחנו יכולים לראות את העכבר, את הפדים הנוספים, מברג ושני משקולות. צד שמאל תמונה של העכבר עם אותם תכונות שדיברנו עליהם קודם, ו3 תמונות. אוקיי, עכשיו נפתח את הקופסה. נפוק את זה הצידה. אוקיי, בוא נסדר קצת. עכבר, כן, משקולות של 4.5 גרם כל אחד, תוספות. יפה, בוא נראה רגע מה התוספות האלה, בוא נחליף אותן. אוקיי, בוא נשים משקולות, 1, יפה, נשים תוספת כזו, נשים פה עוד משקולת, תוספת כאן, יפה, הנה, תפס, מגניב, נשים את זה בצד. בוא נחבר אותה רגע למחשב, נראה איך האור נראה. מקווה שאתם רואים את זה. הנה, זה מחליף צבעים. יש לנו פה גם בצד, גם על הלוגו, גם מלמעלה וגם על הגלגלת. זהו, מגניב, נראה אחלה לדעתי. אם אהבתם את הוידאו תעשו לו לייק, ואם בא לכם גם תירשמו לערוץ, יהיו עוד הרבה ביקורות מגניבות שכדאי לכם לראות. יאללה ביי.